שלום ושנה טובה לכולנו, היום סרטון של ידיים. אוקיי, 1, 2, 3. אני רוצה להראות לכם משהו בדרך לאלתור, בדרך לליווי. לא משנה באיזה מצב נמצא התלמיד, ברגע שאפשר להסביר לו על אקורדים משולשים, ולדעתי לא צריך תיאוריה בהתחלה, במיוחד אם זה ילדים קטנים, אפשר פשוט לעבור איתם תו ולעבוד איתם על צורת 1, 3, 5. ופשוט ללמד אותם, וזה הדרגה הראשונה של הליווי, שיש גם אקורד ביד ימין, אוקיי? זה כל התורה כולה. פשוט להעביר את הליווי ליד ימין. עכשיו, מה עושים? הכי קל. 1, 3, 5, רק על הלבנים, וכבר יוצא לנו בעצם האקורדים הנכונים של הסולם. אקורד דו מז'ור, C. אקורד די מינור, DM. אקורד אי מינור, מי מינור, נכון? אקורד פא מז'ור, F. אקורד סול מז'ור, G. אקורד לה מינור, AM. אקורד בי מוקטן, אוקיי? C מוקטן, ואקורד דו מז'ור, עוד הפעם. עכשיו, ברגע שאתם מלמדים אותם את זה, כמובן אפשר להוסיף טופים, ואתם יכולים להוסיף להם בסים, מה שאתם רוצים. 1, 2, 3, 4, 1, 2, הכי פשוט. מי שיכול להוסיף קצת ברקע, כמורה, אני תמיד אוהבת להוסיף להם ברקע. אבל אנחנו עושים את זה מאוד מאוד קצבי. אנחנו לא נותנים זמן לישון, אנחנו לא ישנים. אנחנו ממש מאירים אותו, אוקיי? או אותה. ואחר כך מה שאנחנו עושים, זה בעצם מבקשים מהם לעשות 4. שוב, אני אעשה פעם סרטון על תנועת היד שלנו, שהיא בעצם תנועת הפרפר, תנועת הצפרדע. יש המון תרגילים שאני אוהבת לעשות איתם קצת בפנטומימה, אבל עכשיו נעזוב את זה. הם יעשו 4 בלוקים. אני קוראת לכל אקורד מלא בלוקים. אוקיי? בלוקים. כל 1, 3, 5 כזה, שזה בעצם משולש, מז'ור. נכון? אני נותנת 4, בסדר? בהתחלה אתם תעשו את מה שאני עושה עכשיו, אחר כך הילד ילמד. מה זה אומר? אם הוא יכול לעשות אוקטבות ביד שמאל, מצוין. לפי סולם. אם לא, הוא יכול להוסיף רק את זה. אתם יודעים מה? תנו לו רק את זה בהתחלה. אז נגיד שאני באקורד ראשון C, בסדר? אני כן מלמדת בליוויים שמות של אקורדים באותיות לועזיות, רק ככה אנחנו יכולים להתעדכן וללמוד. השפה של הליווי במוזיקה היא בעיקר ליווי שהוא לא קלאסי, היא באקורדים, אוקיי? אז יש לנו נגיד אקורד C, ואני עושה כזה דבר. אני אומרת לו להישאר כאן על 1 וכאן על 4, מה שעשינו קודם, נכון? שימו לב. DM. E מינור. F. נכון? הבנו? עכשיו, כשהוא לומד את זה, הוא עושה את זה, אני כמורה לא שותק. הוא עושה ליווי, ואני נותנת לו מנגינה. זאת אומרת, נגיד שזה הוא, עם מה שהראיתי לכם בשתי ידיים, אתם יכולים להתפרע. מי שלא יודע, מפחד לאלתר כמורה, אז רק לפרק את האקורד. אחר כך, נכון? אי מינור. שימו לב, הדברים פשוטים. עכשיו, מה הוא לומד? הוא לומד שהוא עושה כזה דבר. אי מלא, נכון? ואתם עושים מנגינה עליו. דבר נוסף שאני עושה כי אני יכולה, זה נותנת לו פדים. 3, 4, 2, 3. בדרך כלל אני עושה להם קצת אקורדים טיפה יותר מעניינים, אבל זה לא חייב להיות, בסדר? מה שחשוב פה, זה שהם לומדים בפעם הראשונה את הקונספט החדש, להפריד אקורדים מיד שמאל. והאקורדים ביד שמאל, הם פשוטים, לא צריך להסביר להם שעות. באמת, אני לא מסבירה הרבה. אני אומרת להם 1, 3, 5 מכל תו בסולם. שוב, אני אומרת פה הערה בסוף רק, שתזכרו, זה לא במקום קלאסי ובח ומה שאתם רוצים. זה תוספות לשיעור. יאללה, בהצלחה, לכו על זה מחר, ממחר, ושנה טובה.